ערב טוב, ידידיי ואהוביי, בעזרת השם נעשה ונצליח. ידידיי ואהוביי, אני פעם ראשונה בהיסטוריה של השיעורים שלי, שאני מוסר כבר יותר מ-10 שנים, אם זה כאן בלייב ועוד, שהחלטנו לבוא ולעשות שיעור במוצאי שבת. גם מוצאי שבת, גם מוצאי שמחת תורה, שלעולם לא עשיתי שיעור. וידידיי ואהוביי, מכיוון שהמצב עכשיו הוא מצב לא נורמלי לחלוטין. המצב הכואב, המצב הקשה, המצב הנורא שעם ישראל נמצא בו, צריך לבוא ולזעזע כל אחד ואחת. כל אחד ואחת בנקודה הזאת, לחשוב איך אנחנו יכולים לבוא. איש את רעהו יעזורו, ולאחיו יאמר חזק. זה הזמן לבוא ולהתאחד, לבוא ולהתחבר, לבוא ולחשוב במה אנחנו לא בסדר, כדי לבוא ולגרום כמה שיותר הגנה על כלל ישראל. ואני אסביר לכם, ידידיי ואהוביי, במה דברים אמורים. המתקפה הנוראה הזאת שהייתה ביבשה, באוויר ובים, בצורה של מחדל צבאי חמור מאוד, שמשל בקיבוץ בערי, 8 שעות לא היה מענה מכוחות צהל. היא בעצם באה לתת לנו ואת הנקודה הזאת. כמה עם ישראל לפעמים מרים את האף ומתגאה איפה שלא צריך. אנשים בוטחים במבצע הצבאי, בצהל, בוטחים בכל מיני דברים, ופתאום אנחנו מגיעים, ידידיי ואהוביי, היום, 75 שנה למדינת ישראל, אנחנו באים ורואים פרעות בסגנון שמזכירים את הפרעות הקשות של יהדות המזרח. סבא שלי, שאני קרוי על שמו, בעצם היה אחד מהאנשים שנלחם בפרעות האלו בלוב. בלוב. וממש, היו באים ונלחמים עם שמן רותח. ומי שבא, ולצערנו, כל אחד, כל אחת, שראו את הסרטונים הללו, חוץ מלבכות, ולהיכנס לחרדה, לא היה שום דבר, תועלת בסרטונים הללו. אבל ידידיי ואהוביי, בואו נבוא ונפיק דבר נפלא מהדבר הזה. הגמרא אומרת, ידידיי ואהוביי, המינים, התורה שבעל פה, מסכת מגילה, דף י' עמוד א', אומרת הגמרא, אמר רבי אבא בר כהנא, גדולה שרת הטבעת, יותר מ-48 נביאים ו-7 נביאות שהיו לעם ישראל. מה זה שרת הטבעת? חשברוש הוריד את הטבעת שלו ונתן אותה לאמן, להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים מנער ועד זקן, טף ונשים ביום אחד ושללם לבוז. בדיוק מה שקרה היום. באים, טובחים, שוחטים, רוצחים, שובים, מנער ועד זקן, נשים, זקנות, ילדים, פה בתוככי מדינת ישראל. פתאום השבק לא שם לב, הימם, הימס, מסתערבים, כולם. כבר לא שמים לב. זהו. הקדוש ברוך הוא סימה את עיניהם. כדי שיפסיקו לבוא ולהתגאות בכוחי ועוצם ידי. עשה לי את החיל הזה. והכוחי ועוצם ידי הזה זה הקדוש ברוך הוא שונא. כולם זוכרים את ההצלחה הגדולה מששת הימים, ואת החורבן הגדול ביום הכיפורים. חורבן הגדול שקיבלנו על הפנים. כי התגאינו, כי אמרנו זהו, אנחנו יכולים. מה הערבים יכולים לעשות לנו? וידידיי ואהוביי, אומרת הגמרא, גדולה שרת הטבעת, יותר מ-48 נביאים ו-7 נביאות שנתנבאו להם לישראל. הגיעו 48 נביאים ו-7 נביאות שבעצם באו והוכיחו את עם ישראל. באו ואמרו לעם ישראל, הוכחות, הוכחות, הוכחות. עם ישראל אמר, עזוב, עזוב. עזוב אותך
יש כאלה אמרו אין אלוקים, יש כאלה אמרו כל מיני שטויות, מי אמר שיחרב בית המקדש, עזוב אותך, אתה סתם מחמיר, אתה סתם קיצוני, אתה סתם נביזם. אבל ברגע שהייתה שרת הטבעת, וכל אחד ואחת מהעם ישראל הרגישו את הגרדום שכבר עלו לגרדום, את החבל שמתלפף מתחת צווארם, את הסכין שמתקרב וכו' וכו', חזרו בתשובה. ידידיי ואהוביי, התחילה הפורענות. בואו ננסה בכוחות משותפים לגדור אותה. בואו וננסה בכוחות משותפים לבוא ולגדור אותה. תבואו ותתבוננו, ידידיי ואהוביי, איך אנחנו יכולים לבוא ולמנוע שלא יהיו עוד אסונות. אנחנו מדברים על למעלה מ-1,000 פצועים. לא היה אסון כזה. מקום מדינת ישראל, 250 הרוגים. וזה המצב עכשיו. ידידיי ואהוביי, ברגעים הללו, בזמנים הללו, יש אנשים שעדיין חטופים, עדיין נמצאים בצורה קשה מאוד. וכולנו חייבים לבוא ולשאת איתם בעול. אז אתה לא איש צבא, אתה לא יכול לעזור, אבל אתה יכול לעזור מבחינה רוחנית. אתה יכול לבוא ולהתחזק. הקדוש ברוך הוא יראה לנו, זה לא כל הכבוד לצהל. זה לא ישראל בטח בצהל. לא, לא, לא. אנחנו בוטחים אך ורק בקדוש ברוך הוא. וידידיי ואהוביי, דוד המלך כבר בא ואמר בספר תהילים, אומר דוד, מהמלך עליו השלום, ברוח קודשו, חזה גם את הפרעות הללו. פרעות תשפ"ד. בספר תהילים פרק קכ"ד פסוק ב', לולא אדוני שהיה לנו בקום עלינו אדם, אזי חיים בלעון ובחרות אפם בנו. לולא השם שהיה לנו, בקום עלינו אדם, אותו אדם, אזי חיים בלעונו, בלע אותנו חיים, מרוב הכעס שלו עלינו. מי זה האדם הזה? אומרים חז"ל, אדם זה ישמעאל, שעליו נאמר, והוא יהיה פרא אדם. בחרות הפעם באנו, הם נכנסים מתוך כעס, נכנסים כאילו מה? כאילו הרגנו בהם? כאילו טבחנו בהם? באים ומשתלטים באמצע החג על בתים, מוציאים ילדים מחיק אימם, דברים וזוועות שאנחנו מכירים רק מהשואה או בחורבן הבית. אלוקים בא לעורר אותנו, ידידיי ואהוביי, ומי שיבוא ויאמר, או, זה מקרה וכולי, השם ירחם, המצב שלו יהיה קשה. זה הזמן לבוא ולהתעורר, ידידיי ואהוביי. מה יותר גדול מזה? מה יותר גדול מזה? איזה אסון חלילה צריך לבוא ולקרוא? ידידיי ואהוביי, לולא השם שהיה לנו בקום עלינו אדם, כל בית ישראל באו ואמרו את מזמור כ"ז בספר התהילים, בימים הללו, לדוד אדוני אורי ואישי ממי אירע, אדוני מעוז חיי ממי אפחד. אומר דוד המלך בתהילים, אתה ריבונו של עולם, אתה האור שלי, אתה הישועה שלי, אתה המעוז של חיי. ממי יפחד? אם אני בוטח בך, אני לא מפחד מאף אחד. בקרוב עליי מרעים לאכול את בשרי. מגיעים מרעים. מה זה מרעים? אנשים רעים. רוצים לאכול את בשרי. להתעלל. לאכול את בשרי. צרי ואויבי לי, הם הכשלו ונפלו. אומר דוד המלך, אם אתה מבין שהשם הוא האור שלך והוא הישועה שלך, אז אפילו הם יבואו, הם מתקרבים, אבל הם כשלו ונפלו. אם תחנה עליי מחנה, לא יראה לי בי. לא יראה לי בי. אם תקום עליי מלחמה, בזאת אני בוטח. עכשיו קמה מלחמה, בזאת. מה זה בזאת? מה זה בזאת? בזאת התורה אשר שם משה. בזאת אני בוטח. אין לנו שום ביטחון אחר.
לא השבק ולא הימם ולא הימס ולא דובדבן ולא מסתערבים ולא הליקופטרים ולא מטוסים. אין לנו שום דבר אחר. יש לנו רק דבר אחד. הקדוש ברוך הוא ששמר עלינו כל 2000 שנות גלות, ולמרות שהיו אסונות ופיגועים ואנקוויזיציות ושואות וחורבנות, הקדוש ברוך הוא השתבח שמו לעד, הבטיח שנצח ישראל לא ישקר. אתם בני ישראל לא קיליתם. הוא לא אמר שלא יהיו, הוא אמר כל זמן שעם ישראל יבואו ויקפרו, יבואו ויבזו את התורה, ויבזו את מסורת התורה, ולא ירצו לבוא ולהיות יהודים, ירצו להתחבר לגויים. כל הדברים הללו, אומר הקדוש ברוך הוא, כזה דבר, אני לא רוצה. אני לא רוצה. וזה, ידידיי ואהוביי, הנקודה הקשה ביותר. נקודה קשה ביותר. ממשיך ואומר דוד המלך, אם תחנה עליי מחנה, לא יירא ליבי. אם תקום עליי מלחמה, בזאת אני בוטח. אמרנו, מה זה בזאת? בזאת אומר המדרש, זאת התורה. ואז מיד הוא אומר, בכיוון שזאת התורה, מה צריך לעשות? אחת שאלתי מעת אדוני אותה אבקש, שבתי בבית אדוני כל ימי חיי, לחזות בנועם אדוני לבקר בהיכלו. מה הדבר שהוא מבקש בזמן שמגיעים עליו מרעים ואויבים וצרות ומלחמה ומחנה? הוא מבקש דבר אחד. אחת שאלתי מעת אדוני אותה אבקש, שבתי בבית אדוני כל ימי חיי, לחזות בנועם אדוני לבקר בהיכלו. כשיהיה תורה, כשיהיה עוד תורה, זה תהיה ההגנה הגדולה. אנחנו נמצאים עכשיו בימים של בין הזמנים, שהישיבות סגורות. אין תורה. יש הרבה בחורים, לצערנו, לא לומדים בישיבת בין הזמנים. בזמן הם לומדים, אבל מה יהיה בישיבת בין הזמנים? לכן, כל אחד צריך להרבות תורה. ויחד עם ידידי הרב ירון ראובן, שיהיה בריא, חשבנו שבעזרת השם, ארגון בעזרת השם, קבל על עצמו, בלא נדר, לנסות בשנה הקרובה לזכות את הרבים שלפחות מיליון דף גמרא ילמדו. מיליון דף. וכל אחד שיקבל על עצמו. כל אחת שתהיה שותפה, לא בלימוד, אלא תשכנע את בעלה, את הבנים שלה, אם היא תהיה לה חלק ונחלה בהגנה הגדולה על עם ישראל. עם ישראל זקוק להגנה, עם ישראל חייב להגנה. את צרה היא ליעקב, וממנה יבשע. מה זה את צרה היא ליעקב? זה עכשיו אומר הנביא ירמיה פרק למד פסוק זין. את צרה, יש יותר צרה מהעת הזאת? אנשים הולכים לישון אתמול בלילה, הם קמים לאדם מחבל עם נשק שלוף, מוציא אותם מהמיטה, חוטף אותם לעזה. את צרה היא ליעקב וממנה יבשע. זה הזמן של הצרה שלנו. אחרי שאנשים הבינו, צהל לא עזר, צבא לא עזר, שום דבר לא עזר. 250 הרוגים, 8 שעות לא היה תקשור עם צהל. אנשים מבינים, כן, כן, הנה זהו. אנחנו כנראה יותר מדי בטחנו באדם. ארור הגבר אשר יבטח באדם. קרב יריות בנתיבות, קטיושות באשקלון, כל המרכז בצורה קשה. ולכן, ידידיי ואהוביי, אתם חייבים כל אחד לבוא ולדמיין שחס ושלום הוא היה צריך להיות שם. הוא היה צריך להיות שם. וברוך השם, הקדוש ברוך הוא לא שם אותך שם. לא שם אותך בדרום. אתה לא נמצא עכשיו בנתיבות. אתה לא נמצא עכשיו באיזה מקום ששמר לכם מחבלים מסתובבים לך מחוץ לבית. אבל אתה היית יכול להיות שם. ואנחנו חייבים לבוא ולהיות שותפים בכאב, בעול. וזה עול על כל אחד ואחת. וכל אחד וכל אחת שבעצם אכפת לה מעם ישראל ורוצים לסיים את הדבר הקשה הזה מהר, מחויב ומחויבת לבוא ולחשוב איך אני מבטלת את הכתרוגים, את הצרות. איפה מצאנו שתחנת משטרה, תחנת משטרה, בכל מדינה נורמלית, מגיעים אויבים, משתלטים על תחנת המשטרה. משתלטים על תחנת המשטרה עד כדי כך שאי אפשר לבוא ולפרוץ את תחנת המשטרה וצריך לשבור אותה. תחנת המשטרה של שדרות. שדרות. שעות בשליטת חמאס.
אתם מבינים איפה אנחנו נמצאים? ידידיי ואהוביי, כל מי שמדמיין שהכל בסדר, זה רק היה מקרה ואנחנו נתגבר, ידידיי ואהוביי, אנחנו נמצאים עכשיו בעת צרה. כל אחד חייב לקבל על עצמו משהו להתחזק. אם אתה לא שומר שבת זה הזמן, אם את לא הולכת בצניעות זה הזמן, אם אתה לא אוכל כשר זה הזמן, אם אתה פוגע בברית זה הזמן. להתחזק, לשמור, לעלות ולהתעלות. ואנחנו מהדבר הזה, ידידיי ואהוביי, יש כאן שתי ראשים. או שמצד אחד זה יתפרץ וחס ושלום, יהיה חורבן אדיר, אסון, שמזה אנחנו מגיעים למלחמת גוג ומגוג, או שאנחנו מזה מגיעים לחורבן אדיר, אבל לישמעאלים ולערבים. למה? כי הם, אותם הישמעאלים, אותם הערבים, שליחי השטן, שרוצים לחלות את עם ישראל, אם עם ישראל יהיה ראוי, חרבם תבוא בליבם וקשתותם תשברנה. זה הסיבה שבאנו ודיברנו, מיליון דפי גמרא, שיחסמו כמגן, יחסמו כמגן על עם ישראל. הנה, מור אבי הצדיק, בא ורואה אותנו, בלי ספק, יקבל על עצמו כמה מאות דפי גמרא, לצירוף הגדול הזה, לעם ישראל. וידידיי ואהוביי, אתם יכולים, יכולים לבוא ולמנוע. עכשיו יש קרבות, קרבות. 20 שוטרים כבר נהרגו בסדרות. שהם בעצם באו וסיכנו את עצמם בקרבות. זה לא איזה פיגוע. 7 אנשים, 250 אנשים הרוגים. 1,100 פצועים. חייבים להביא לכאן איזה משהו שיקרא רוע גזר דיננו. לא הספיק הימים הנוראים, צריך משהו יותר גדול. קרא רוע גזר דיננו, ואנחנו באים ואומרים לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, תקרא רוע גזר דיננו, תקרא את הרוע הזה. אנחנו נמצאים במצב קשה, ריבונו של עולם. יותר מצום, יותר מסיגופים, יותר מתפילות, כוח התורה, זה האטום שיכול להחריב אותם. ככה אנחנו יודעים עוד מי יעקב אבינו. הכל כל יעקב והידם ידי עשיו, עם הכל כל יעקב. כל של תינוקות של בית רבן מצפצף. בבתי כנסיות ובבתי מדרשות אין הידיים ידי עשיו. לא יהיה להם שליטה, לא יהיה להם שליטה. בואו נגדיל תורה, בואו ניקח כולנו, כל אחד. מה אפשר לבוא ולקבל יותר על עצמנו? מה אתם מצפים יותר מזה? מה הקדוש ברוך הוא יותר יכול לדפוק יותר מזה? מה? כל דודי דופק, פתחי לי אחותי רעייתי, יונתי תמתי. מה יותר מזה? מחבלים מסתובבים בישראל כמו הבית שלהם, עושים סלפי, מצלמים, צוחקים ומראים. עושים מצעד בעזה עם מחשימם וזכרם. איך הם מתעללים ביהודים שחטפו אותם, ביהודיות. כמו הנאצים ממח שימם שהיו באים לפני שמכניסים לקורמיטוריום, מתעללים ביהודים, זה חוזר על עצמו. אז מה תגידו? נפטר את ביבי, נשים את גנץ? מה נגיד? תפסיקו לתלות את זה בבני אדם. ידעי ואהוביי, כל אחד צריך לומר כמו יונה הנביא. בשלי השער הזה, מה לא עשיתי מספיק? למה אני נמצא בסיטואציה כזאת? למה אני נמצא כאן בשלי? מה אני לא טוב? אולי אני לא לומד מספיק, או גם אם אני לומד תורה, לא בהתמדה, לא בתעני דיבור, כל רגע טלפון, עושה הפסקות, עושה הפרעות. איך אני יכול להגדיל תורה? ידידיי ואהוביי, הזמן קצר. אני יודע שיש כאלה שיקללו כמו שעכשיו, והם נשארים בכסילותם, בכפשותם. כואב לי עליכם. כואב לי עליכם. אתם לא תזכו לגאולה, תזכו חס ושלום לחורבן. ואני לא אומר לכם את זה מעצמי, אלא מהספרים הכתובים, כל אלו שימשיכו להקשות את עורפם, ויהיו נגד התורה, נגד לומדי תורה, נגד כל הדברים הללו, השם מרחם. אז בשביל מה? בשביל מה אתם ממשיכים להיות קשי עורף לרעה? תבינו שזה משהו שהקדוש ברוך הוא שלח, כדי לעורר אותן, כדי לבוא, ואנחנו אומרים, והוא רחום יחפר עוון, ולא ישחית, וירבה להשיב אפו. ולא יאיר כל חמתו. אתם יודעים מה זה ולא יאיר כל חמתו? הקדוש ברוך הוא לא שופך את כל
החמה שלו, את כל הכעס שלו. כי אל רחמן ונאמן אתה. הוא רחמן אבל הוא גם נאמן. אתה מחלל שבת, מה אתה חושב? מה הדין של מחלל שבת? מחללי עמות יומת, אז למה אתה מחלל? אתה פוגם בברית, השם ירחם, זה עוני של קרב. אתה מביא אסונות וצרות על עם ישראל, על כלל ישראל. אתה נותן שליטה לערבים שיבואו וישלטו על עם ישראל. ולכן אל תבואו ותאמינו בפעולת תגמול, בפעולת שטח, שיכבשו את עזה. ידידיי ואהוביי, אל תתעסקו בבולשיט ואל תתעסקו בדברים הללו. תעסקו בדבר אחד. איך אתם יכולים לבוא ולהגן על עם ישראל, שפעם הבאה לא יהיה את האסון, את החורבן? זה כבר לא הפיגוע הבא. המלחמה הזאת, הנורא, שניצא ממנה בשלום. כבר שיקלנו יותר מדי אנשים, ואומרים למשחית הרף, ריבונו של עולם, יש שטן המשחית, שהוא זה שבא ויש לו רשות לבוא ולקחת את האנשים. אז זה נהרג על ידי דבר פלוני, זה נהרג על ידי דבר אלמוני, זה נהרג על ידי מחבלים, זה נהרג על ידי ריות, זה מדום לב, אבל כל זה כתרוגים. ואין לנו באמת אפשרות לבוא ולשלוט. לא בפיגועים, תחשבו איזה מחדל ביטחוני אדיר. כל השבה, כל המוסה, אף אחד לא יודע שיש התקפה מהאוויר, מהיבשה, מהים, מאופנועים, ברגע, אלפים שצועדים לעבר הגדר, פורצים את הגדר, מטיילים בסדרות, מטיילים בנתיבות, קרבות של... תבינו ידידיי ואהוביי. אז הקדוש ברוך הוא בא ואומר, תדעו לכם, אתם יכול להיות שאתם מוחזקים בעולם כהשב"כ הכי גדול, שאתם הכי מצטיינים, שאתם בצהל, צהל, תנו לצהל לנצח, אבל דבר אחד, הסתרת פניך, הייתי ניבל. הקדוש ברוך הוא אומר, אם אני רק מסתיר את הפנים שלכם, מסתיר טיפה, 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 זהו. חורבן, חורבן, חורבן. ודידיי ואהוביי, יש גם דברים מנחמים. והדברים המנחמים, אומר הכתוב, הקדוש ברוך הוא ישתבח שמו לעד. כשעם ישראל יוצאים לגלות, עם ישראל יוצאים לגלות, זה... כל מה שבעצם עברנו, כל מה שבעצם באנו ועברנו, הכל היה ביציאה מהגלות. והנביא ישעיה בפרק נ"ד, פסוק ז' אומר, ברגע קטון עזבתיך. כל הגלות, כל אלפיים שנה הללו הם רגע קטון. כל האינקוויזיציות, כל החורבנות, הכל, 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 הכל. זה נקרא רגע קטון. אמרו על זה גדולי הדור. אז איך יתקיים בנו? וברחמים גדולים מקבצך. עם כל החורבן הזה, זה נקרא רגע קטון. אז מה זה רחמים גדולים? שנזכה ברחמים הגדולים. כמה שמחה תהיה לנו. כמה הקדוש ברוך הוא ישתבח שמו לעד יבוא וייתן לנו. על זה שהאמנו בו, על זה שבטחנו בו, על זה שלמרות כל מה שבאו וניסו לצער אותנו, וניסו לבוא ולשבור לנו את הלב, וניסו לבוא ולשבור לנו ולהרוס לנו את החגים, את החג הגדול ביותר, השמח ביותר. שמח ביותר, שמחת תורה. באו האויבים, רוצים להרוס לנו את השמחת תורה. פללנו 18, באמצע 18 נפלה קטיושה, כנראה ממש באזור לידינו, מההדף, מההדף, הגוף זז לבד. וכל הקולות הללו זה לפשט הקמומיות שבלב, הקמומיות שבלב. הלב עדיין לא נקי וזך לעבודת השם, עדיין אנחנו הולכים אחרי החורבן, אחרי ההבל, אחרי השטויות, בזבזים את חיינו, בזבזים את זמננו. אז כל אחד וכל אחת, אתם רוצים למנוע את המלחמה הבאה? למנוע כבר את המלחמה עכשיו, שאותם חיילי צהל יחזרו לשלום, כל כוחות הביטחון, שנקום לבוקר חדש, לבוקר שמח, לבוקר שבעצם יהיה שמחה וטוב לבב. אמנם כאב אינסופי על אלו שנהרגו, אבל כן שמחה על וגבר ישראל. תחשבו שעדיין יש מחבלים מטיילים, כל מיני מקומות בארץ, עם נשקים, עם רימונים, הם בלי סוף דברים שיכולים כל רגע לבוא ולהכפיל ולשלש, השם ירחם, לא רוצה לומר. ובידינו, בידינו לבוא ולצוק לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, די, הבנו, הבנו. לא צריך יותר, הבנו, ריבונו של עולם. זהו, ריבונו של עולם, מספיק לנו. אמור למשחית הרעף. הבנו, חוזרים בתשובה, אבא של בשמיים, זהו, היינו קצת חצופים, היינו לא בסדר, לא רצינו שיהיה שום דבר של תורה, אבל עכשיו אנחנו זהו, חוזרים בתשובה. אז בואי ידידי ואהוביי, כולנו נקבל על עצמנו עול מלכות שמיים. נאמין, נאמין,
שהקדוש ברוך הוא השתבח שמו לעד, הוא זה שהוא אחד יחיד ומיוחד. הוא זה ש... זה ידידי הרב ירון ראובן שמסר את נפשו ומוסר את נפשו, ולכן ידידיי ואהוביי אני רוצה לעשות לו כאן הפתעה הערב. אני צריך מכם 10 או בחורים או אברכים שיקבלו עליהם ללמוד את הש"ס בשנה, 7 דפים ליום, 3.5 שעות ביום. בעזרת השם יזכו במלגה מכובדת מארגון בעזרת השם. ש"ס בשנה, מי שהראשון מוזמן, הראשונים יבואו לשולחן הנשיאות בזריזות, בזריזות. ברוך השם, 17 לומדי תורה שקיבלו על עצמם את סיום הש"ס. 17 סיומי ש"ס בשנה לכבודה של תורה, לכבוד עם ישראל, לכבוד הקדוש ברוך הוא שישתבח בבנה ויאמר בני בכורי ישראל. עמלי תורה שקיבלו על עצמם לבוא וללמוד 7 דפים ביום, לבוא ולזכות את עם ישראל. ברוכים תהיו.